טוב, אז ברוכים הבאים. אני הולך לדבר על משהו שבעצם אני לא מעורב בו בשום פנים. לא כתבתי את זה וכמעט, חוץ מכמה שורות בודדות, לא תרמתי שום דבר. זה פשוט חבילה בפייתון שהתפתח בשנים האחרונות, שנורא התלהבתי שראיתי את זה. יש לזה פשוט קונספט אחר לגמרי, זה משהו מאוד מאוד מרנן, משהו מאוד מאוד חזק. במובן מסוים זה, יש לזה שפה, סוג של domain specific language בתוך פייתון, זה שפה בתוך שפה במובן מסוים. זה מאוד דומה לדברים כמו SQL ו-R, וגם השיל רעיונות לכל מיני תחומים שונים. כולם יודעים מכירים פייתון פה? וכולם מכירים SQL? יש מישהו שלא מכיר SQL? כן, בסדר גמור. אז רציתי בעצם להתנצל על שני נושאי שפה, גם שכתבתי את השקפים באנגלית ולא בעברית, אבל אחר כך ראיתי שכולם עשו את זה, וגם רציתי להתנצל על זה שהשקפים בפייתון 2 ולא בפייתון 3. לא ברור לי איזה מהתחומים האלו יותר כואב לאנשים. טוב, קודם כל איך מתקינים את זה. כל פלטפורמה יש לו את השיטה משלו, או באפט-גט, ים או DNF, אפשר גם מפיפ, אפשר גם להתקין מסורס, והשני הפרירקוויסיטס זה נאמפי ומטפלוטליב. זהו, עכשיו בעצם המצגת הזאת זה בעצם iPython Notebook. אז קודם כל צריך לעשות את כל ההכנות למיניהם. יש פה שתי קונבנציות שמשתמשים בפנדס בתור PD ונאמפי בתור NP, וכל הדוגמאות משתמשים בשני הקיצורים האלו. ופה אני משתמש בגרסה האחרונה של פנדה, שזה 0.16. אז בעיקר אני הולך לדבר על הדאטה טייפים השונים שיש לפנדה. והראשון ביניהם זה הסיריז, הסדרה, שבמובן מסוים זה נראה דומה ל-NameDB, אבל כל הערכים חייבים להיות מתוך אותו טייפ. בעצם הסיריז זה כמו עמודה בתוך גיליון אלקטרוני, והוא באמת יורש גם כן מנאמפי מערך של N כפול 1. אמרת שכל הטייפים הם זהים, אבל יכול להיות גם כן מסוג אובג'קט, ואז הוא בעצם הטרוגני. מה שמעניין שיש לנו גם כן את הלוקאפ, קוראים לו אינדקס, והוא יכול להיות או של ערך אחד, יכול להיות גם מולטי לבל, נראה את זה בהמשך. אפשר גם להשתמש בטיים סיריז. ומה שנחמד עם האינדקסים האלו שנראה בהמשך, זה בעצם האוטומטיק ליינאפ, שבעצם מבצעים פעולות, אז הוא תמיד עושה מאצ'ינג של אינדקס ואינדקס, אז אפשר לעשות דברים די מגניבים. אז פה נסתכל קצת קוד, אנחנו מגדירים עכשיו סיריז. סיריז הכי פשוט, דוגמה ראשונה פה, של מערך פשוט של פייתון. מה המטרה של פנדס? במובן מסוים זה מאפשר לעשות דאטה פרוססינג בפייתון. אפשר לחשוב על זה בתור גיליון אלקטרוני. למה יש אקסל? אז זה בעצם אותו תשובה כמו למה יש פנדס. אפשר לראות אותו בתור תחליף להרבה דברים שיש בתוך שפת R היום, ששפה גם לדאטה אנליסיס שהפך להיות מאוד פופולרי. אפשר גם לעשות שאילתות, נראה את זה בהמשך, גם כן את כל הנושא של query language, איך בעצם יש לנו טבלה ואיך בעצם אפשר לעשות חתכים בתוך הטבלה, וזה בעצם אלטרנטיבה במובנים מסוימים ל-SQL. מה? איזשהו פרוגרמטיק תחליף ל-Excel?
השאלה, עכשיו אני מנסה לסחר, לחזור על השאלות, אם זה פרוגמטיק תחליף לאקסל, אז במובן מסוים כן. נראה את זה גם כן שאם מי שרוצה לעבוד עם קבצי אקסל, אז הוא יכול לקרוא את הקבצים האלו, לעבוד עליהם ולשמור קבצים אקסל בחזרה, אז כן, באמת זה תחליף לאותו וישול. ווירטואל בייסיק, או איך קוראים לזה, DB, שמשתמשים בעצם בתוך אקסל. אז החזרה לסדרות, הסדרה הראשונה זה מספרי אינטג'ר, הסדרה השנייה פה זה בעצם יותר דומה לזוגות של key value, פה בעצם אני כותב את האינדקס בצורה אקספליסיטית, ואז הוא בעצם עושה ליינאפ, ואז בעצם יש לי סוג של ערכים פה, country, ישראל, code, ISL וכן הלאה וכן הלאה. וזה כבר רואים פה את ה-D-type, זה אומר מאיזה סוג של הסדרה הזאת. במקרה הראשון זה int64, במקרה השני זה object, כי זה כבר הטרוגני. עכשיו אפשר להשתמש את הסדרות האלה בתוך dictionary, אפשר לעשות lookup לפי הערך, או בתור זה סוג של syntactic sugar, אנחנו יכולים בעצם להשתמש, לגשת לאותה מידה בעזרת name property. פה זה כבר סדרה של 12 מספרים רנדומיים, ופה אני בוחר את האינדקס בתור date time index, ואני בוחר תאריך התחלה, תאריך סיום והפריקוונסי, ובאופן אוטומטי הוא בעצם בנה את הסדרה הזאת, כנראה, אני צריך להסתכל על ההגדרה של Data Index, אבל הוא פשוט בוחר את היום האחרון בתוך החודש. המחבר של פנדאס הוא מתחום הכלכלה, ורואים את זה, של בעצם, בתוך פנדאס יש המון המון תמיכה לכל החישובים שאנשי כלכלה עושים. אני לא איש כלכלה, אבל אני מעריך שזה מה שהם צריכים. אז זו דוגמה לאחד מהם את היכולת הזאת לייצר time series בצורה אוטומטית. כמעט כל דבר אפשר לעשות לו plotting, די בקלות, בעצם יש חיבור אוטומטי למטפלוטליב. פה אני בעצם קודם עושה s.plot, s זה הסדרה שלנו, ואנחנו נותנים label ו-legend, אותו מתכונות שיש בעצם למטפלוטליב. אני עושה השמה של האובייקט, של האקסיס, ואחר כך אני עושה לו שימוש חוזר, כי אני עושה עוד פלוט. נניח פה אני קראתי לפונקציית cumulative sum, ומוסיף את הפלט שלו על אותו ציר, ואז אנחנו קיבלנו בעצם פלוט פה כפונקציה של זמן. ואז פה אפשר באמת להעריך את המשמעות של time series, כי הוא בעצם מאוד חכם על איך לעשות לייבלינג של זמנים. משהו שדי מעצבן, אם ניסיתם פעם לעשות פלוט לפי זמן, אז איך לגרום לטיים אקסיס להראות יפה. כן, כל המצג הזה נעד פה, כן. מה? אי-פייתון נעד פה, כן. הוא מחזיר אקסיס של מטפלוטליב. לא, לא, שים לב. זה S נקודה, כן, זה קורא בעצם את המתוד קאמסם על הסיריז, והתוצאה שלו, בעצם מה שרואים פה, נראה זה בהמשך, שהמון, יש המון שימוש בסוג של פייפליין. בעצם בונים פייפליין שלוקחים את המבנים של פנדאס ועושים פעולה אחת, אחר כך פעולה שנייה, פעולה שלישית, ובעצם כולם מחוברים בקריאת למתוד אחד לשני. ופה בעצם יש סוג של פייפליין כזה משני פעולות. הפעולה הראשונה זה קאמסם, ואז אנחנו לוקחים את הפלט שלו ועושים לו פלוטינג. עכשיו נכנסים לקטע של סלקשן, שקודם כל אפשר, אם עכשיו לוקחים סיריס ועושים לו השוואה, אז הוא מחזיר מערך בוליאני, ועכשיו מתברר שאפשר לקחת עכשיו את המערך הבוליאני ולהשתמש בו בתור אינדקס
לסיריס עצמו. ואז בעצם פה זה כבר סוג של שאילתה. פה אנחנו מתחילים להיות יותר דומים בעצם ל-SQL. אנחנו רוצים את כל הערכים של S כאשר S גדול מ-0. ואז הוא מחזיר את הרשימה של אלו שהם חיובים. וכל הזמן הוא בעצם, הוא שומר את האינדקס שלו, כלומר, התאריך במקרה הזה, אז אפשר די בקלות לעשות אותו החתכים בעזרת פנדס. מן הסתם גם אפשר לעשות חתכים לפי האינדקס של הסיריז, אז S נקודה אינדקס גדול מ-2015-06. פה יש בעצם תרגום אוטומטי, שאחד זה date time, השני זה string, והוא פשוט מתרגם אחד לשני ועושה את הדבר הנכון. אפשר גם כן לגשת לאיברים לפי מיקום בעזרת הפרופרטי שקוראים לו IX, אז האיבר הראשון זה IX0, אבל אפשר גם כן לתת מערך שם. בזה זה בעצם דומה לנאמפי, גם נאמפי יודע לעשות אותם המערכים בתוך אינדקסים בעצם. אז פה בעצם, בדוגמה השנייה פה, יש את ה... את האיבר 0, איבר 5 לאיבר 10. אפשר גם לעשות חסימה. אז עכשיו לוקחים את הביטוי דומה לקודם, לוקחים את ה-S.AX, נותנים לו את הארגומנט range של 0, range של 0.12.3, כלומר כל חודש שלישי, עושים לו חסימה ל-1,000. ופתאום אנחנו עשינו חסימה בנקודה אחת. אותו דבר עם לפי האינדקס. במקרה הזה בעצם עשיתי שימוש ב-np.num, שזה ה-not a number, שהוא המון בשימוש ב-pandas. בכלל יש לו תמיכה מאוד מאוד חזקה בכל נושא שקוראים לזה missing values, נראה זה בהמשך. כן, זה בדיוק ה-dropping denounce, ובינתיים יש לנו גם כן הקהל שהוא עושה את זה ה-dropping. כלומר, הוא עושה מדרופ NA, אז הוא פשוט זורק את כל האיברים שאין להם ערך. ככה נשארנו עם הרשימה הקצרה הזאת. עכשיו מה שאמרתי קודם, שהוא בעצם משתמש באינדקסים בשביל לעשות alignment, בשביל פעולות ארתמטיות. פה אני מגדיר שני סיריז, ה-S1 של שלושה איברים, שהאינדקס שלו זה 1, 2 ו-4, ואחר כך אינדקס שני, סיריז שני שהאינדקס שלו זה 1, 3 ו-4, ועכשיו אנחנו עושים S1 פלוס S2, ומסתכלים על התוצאה, ואנחנו רואים בעצם שיש לנו alignment של אינדקס 1 ואינדקס 4, ובמקומות שאין alignment, כלומר באינדקסים 2 ו-3, הוא זיהה שהם היו קיימים או באחד או בשני, הוא מכניס שם נאנים. כן, הדאטה טייפ הפך להיות float 64, כי נאן הוא float 64, אין נאן באינטג'ר. אז כנראה, כן, הוא תרגם את זה בצורה אוטומטית. עכשיו, כמו שאמרתי, אפשר לטפל ב-missing data הזה, אנחנו יכולים לעשות drop nut, כבר פגשנו אותו, אפשר לעשות interpolate, ואז הוא פשוט עושה אינטרפולציה לפי האינדקס, לפי הערך. אפשר לעשות re-index. הפקודה הזאת, בעצם אנחנו לוקחים את ה-S1 ועושים לו re-index על S2. זאת אומרת שאנחנו עכשיו מייצרים סיריז חדש, ופה בחרנו את השיטה איך אנחנו עושים את זה בעזרת F-fill, זה forward fill, שזה בעצם, פה רואים קצת את הקטע של הכלכלה. בואו, דוגמה יותר אמיתית, בואו נגיד שמשום מה אנחנו רוצים במשך יום אחד לקחת את כל הסדרה של המחירות מניות של אפל ולחלק אותם עם המחירות של מניות של גוגל. אז מחירות של מניות מתבצעת בכל מיני זמנים, אין, אין,
לא לפי תדר מסוים. האחד מתבצע בשנייה כזאת, והשני כמה שניות אחרי זה. עכשיו, אם אנחנו עכשיו רוצים לחלק ראשון עם השני, אז או שאנחנו עושים סמפלינג לתדר מסוים, או שאנחנו עושים בעצם סוג של re-index, שאנחנו בעצם לוקחים את הראשון ומעברים אותו לאינדקס של השני. ואז בעצם נכנס את הרעיון של ה-forward fill, שזה בשימוש בכלכלה, כלומר שהערך של מניה זה הערך לפי המכירה האחרונה שהיא עברה, ואז בעזרת ה-forward fill הזה אנחנו בעצם יכולים לעשות alignment משני הסדרות, ואז אתה יכול לבצע פעולה ארתמטית. לא, פלוס פה זה פעולה ארתמטית. כמו ש... re-index לא, הוא בעצם מחשב את כל האיברים של S1 במקומות ש-S2 אינדקס נותן. הוא בעצם... כן, הוא מניח שזה משהו שהוא רציף, כלומר שזה ערכים רציפים, ערכים שאפשר לעשות עליהם אינטרפולציה. אז במקרה הזה, forward fill, כלומר, אפשר לראות פה בעצם שבסיריס 1 לא היה לו ערך ב-3, היה לו ערך ב-2. ה-forward fill אומר שעכשיו הוא ייקח את הערך שהיה לו ב-2 והוא יעתיק אותו ל-3, ואחר כך הוא מבצע את הפעולה. כן, עכשיו ב-data type הבא. דאטה טייפ הבא זה דאטה פריים. עכשיו עם הסיריז זה סוג של עמודה בתוך ספרדשיט. עכשיו הדאטה טייפ זה רצף של, זה אוסף של עמודים, שזה בעצם כבר ממש גיליון אלקטרוני. פה אנחנו מגדירים אחד, דאטה פריים של רשימה של רשימות, ואנחנו נותנים גם את השמות של העמודות פה, first, second. ורואים פה אחד הדברים החמודים של פנדס יחד עם IPython Notebook, שהוא כבר מתרגם את זה לטבלה HTML-ית באופן אוטומטי. אז פה אנחנו בעצם קיבלנו דאטה פריים עם שתי עמודות. רואים פה בעצם של שני עמודות יש להם אינדקס משותף, בדיוק כמו בגיליון אלקטרוני. עכשיו אפשר לעשות כל מיני מניפולציות, פה אני בעצם מוסיף את הממוצע של דאטה פריים, יש את ה-ignore אינדקס כדי שאפשר להוסיף אותו בסוף. פה למטה אני מוסיף עמודה נוספת לתוך הדאטה פריים, first plus second, אז אנחנו קיבלנו את העמודה הנוספת, ואנחנו עושים לו השמה בחזרה לתוך הדאטה פריים, ככה אפשר בעצם להוסיף איברים. יש לו כל מיני descriptive statistics, עושים DFT describe, ואז הוא מחשב כל מיני תכונות למיניהם של העמודות. הרבה מהפונקציות יכולים לעבוד או על השורות או על העמודות, DFT נקסם, בדיפולט עובד על העמודות. אם אנחנו כותבים access שווה ל-1, אז עובד לפי השורות. ורוב הפונקציות בעצם יכולים לעבוד בצורה כזו או אחרת. עכשיו, זה סוג במובן מסוים, זה כאילו הבסיס. עכשיו נראה בעצם כמה דוגמאות יותר עמותיות. אנחנו עכשיו רוצים לקרוא קבצים, ויש לו תמיכה מאוד מאוד נרחבת של קבצים, גם CSV, גם Fixed Column, קבצי Excel, HEF5, אפשר לעשות לו אימפורט מ-SQL Queries, בעצם אפשר לבצע SQL Queries ולקבל את זה ישר לתוך פנדס. דרך אגב, ה-CSV Reader הוא מאוד מאוד אופטימייזד, הוא הרבה יותר מהר, לפחות לפני כמה שנים, שבלאפי היה הרבה יותר מהר מאשר נאמפי. עכשיו, עכשיו בכמה שקפים אני אשתמש במידה, מדוגמה שמגיעה מאתר מאינטרנט שקוראים לו קאגל. מי מכיר קאגל? לא מכירים קאגל? קאגל זה אתר שמבצע תחרויות בנושא של למידת מכונות. הרעיון, יש פרסים מאוד מאוד רציניים בעצם, יש חברות שגילו שבמקום לגייס בן אדם ולתת לו לבצע איזושהי משימה, וזה לא בטוח אם הוא יצליח, לא יצליח, אז הם מפרסמים את הבעיה בתוך תחרות בקאגל, ואז נותנים לכל אחד שרוצה להשתתף בתחרויות האלו. למי שמעוניין, יש כמה תחרויות שם עם
עם פרס של 100,000 דולר, למי ש... מי שזוכה ב... ב... בתחרויות האלו. אבל הדוגמה שאני הולך להראות, זה דוגמה, דוגמה אפס של, של קאגל, של, שזה לנסות לנחש מי שרד את התביעה של הטיטניק. ולצורך כך יש לנו בעצם את הטריינינג דאטה, תמיד כל תחרות כזאת יש לך את הטריינינג דאטה, ואחר כך יש לך את הטסט דאטה, ואתה צריך לשלוח בחזרה את ההחלטה שלך לגבי הטסט דאטה, ואז הם עושים השוואה אם צדקת או לא צדקת, וכך אתה מקבל ציון כמה אחוז הצלחה הייתה לך. אז בהתחלה רק נסתכל על הדאטה, ואחר כך גם נפעיל איזשהו קלאסיפייר, שבעצם ננסה לנבא מי, מי שרד את הטיטניק. אז זה הדאטה של הטיטניק טריין שלהם, מסתכלים עכשיו עם ה-Head News 5, ואנחנו רואים פה שיש לו את המספר עמודות, שזה בעצם התכונות, זה ה-Passenger ID, האם הוא שרד את הטיטניק, את ה-Passenger Class, את השם של הבן אדם, את, ה- את המין של הבן אדם, את הגיל שלו וכן הלאה. ואז בואו נקרא אותו לתוך פנדס, כל מה שצריך לעשות, זה זאת פעילה נקטרית CSV. נותנים אינדקס כל שווה ל-0, זה אומר בעצם איזה עמודה אמור להיות האינדקס, והנה זה החמשת השורות הראשונות, בעצם אותו מידה כמו שראינו קודם. עכשיו אנחנו יכולים בעצם להתחיל לשחק עם, עם הדאטה, קודם כל אנחנו בוחרים את השם של, של האנשים, Head נותנים את ההתחלה של הרשימה. פה אני אשמע את ה-df נגד הנאם, ראי פגשנו את זה כבר, שזה הסינטקטיק שוגר כדי לקבל את העמודה לפי שם. טייל זה חמשת השורות האחרונות. עכשיו שאנחנו נתחיל להפעיל כמה אופרטורים של, של פנדס. פה יש לנו את האופרטור value counts, שהוא עושה בעצם סוג של היסטוגרמה טקסטואלית. אנחנו רואים שבין ה... בתוך הטריין דאטה היו 577 גברים ו-314 נשים. אפשר לעשות פלוט, כמו שאמרתי, מאוד מאוד קל לעשות פלוט, פשוט מקורים לפונקציה פלוט. אפשר לבחור צבעים אפילו. אז ככה זה כמות הגברים ונשים שבתוך הטריין דאטה. עכשיו אנחנו רוצים בעצם להסתכל גם כמה שרדו. אז אנחנו עכשיו, זה אותו סוג של סלקשן כמו שראינו קודם. אנחנו בוחרים את השורות מתוך הדאטה פריים כאשר ה-survived שווה ל-1, כלומר שאנשים שרדו. ואז אנחנו מסתכלים על המין של אותם אנשים ועושים value counts. ואחר כך אני בונה פה דאטה פריים חדש עם שתי עמודות, ופה בעצם התפעול, הבנייה של הדאטה פריים הוא לפי דיקשנרי של פייתון. ופה אנחנו רואים עכשיו את הדאטה פריים שכולל גם כן את סך הכל וגם כמה שרדו. אפשר לעשות את זה פלוט. הנה יש לנו kind a bar, עכשיו באופן אוטומטי מוסיף לייבל וכן הלאה. אז אנחנו כבר רואים שהיה עדיף להיות אישה בטיטניק. פה זה אותו דבר, בין קצת יותר פנסי, אפשר בעצם לעשות פייפלוט, פה רואים את זה בצורה אחרת, בעצם זה אותו, אותו מידה כמו, כמו קודם. תשימו לב שפה יש איזשהו אופרטור באמצע, ה-T פה, ה-T בעצם עושה היפוך, טרנספוז של, של המטריצה, וכך אנחנו יכולים בעצם לבחור אם אנחנו רוצים להשוות אחוזי נשים, גברים, או שרדו, או נפטרו. עכשיו אני הולך להזכיר אחד מהפרדיגמות או העיינות הכי חזקות בעצם בתוך פנדס, שלמי שמכיר SQL זה צריך להיות מוכר לו, זה הכל המושג של split, apply, combine, בעצם זה אותו group by כמו שיש ב-SQL, גם בעצם קיים בפנדס. הרעיון זה של, של, של פה איזושהי תמונה ש... מצאתם באינטרנט שיש לכם פה איזשהו דאטה פריים, דאטה פריים, ואז אנחנו בעצם קודם כל עושים ספליט, אנחנו עושים גרופ ביי לפי איזשהו פרמטר מסוים, ואז אנחנו בעצם מקבלים רשימה של דאטה פריימים קטנים, שיש להם בעצם את האינדקס המשותף,
ואז מפעילים על כל אחד מהיחידות האלו איזשהו פונקציה נוספת, שיש כמה סוגים של פונקציות שאפשר להפעיל, אפשר להפעיל פונקציה שהן סוג של אגרגציה, אנחנו בעצם מאחדים אותם, יש גם כן סוג של תרגומים למיניהם, ובסופו של דבר עושים קומביין, לוקחים את התוצאה ומחברים את הכל ביחד. אז בואו נראה איך עושים את זה בפנדס. עכשיו אנחנו עושים את ה-DF, הדאטה פריים שלנו, נקרא גרופ ביי לפי מין, ואז אנחנו מקבלים בחזרה איזשהו אובייקט שקוראים לו גרופ ביי אובייקט. ועוד מעט נראה איך נוכל להשתמש בו. באמת חם פה, אני אשמח אם תוכל להפעיל את הנסור. כן. אז בכל מקרה, Group by Objects, למשל, אפשר לשאול איזה מפתחות יש, ואז זה בעצם שני הערכים שיש לפרמטר של המין של אנשים, יש לו מייל ופימייל. עכשיו, אפשר גם כן להפעיל, עכשיו DFG.survive, עכשיו אנחנו בחרנו אחד מהעמודות. אז עכשיו עדיין יש לנו Group by Object, אבל עכשיו קודם היה לנו Data Frame Group by, עכשיו יש לנו Series Group by. אז מה אפשר לעשות עם ה-Group by Objects האלו? בעיקרון אפשר לעשות אותו דבר כמו שהיה אפשר לעשות על הסיריז, אבל הוא יעשה את זה לכל קבוצה במקביל. עכשיו, אנחנו לוקחים עכשיו את ה-survive.sum, ואז באופן אוטומטי, עכשיו הוא מחלק את זה בעצם לכל קבוצה בנפרד. ואז אנחנו יכולים גם לבצע פעולות ארתמטיות, כמו survive-sum, חלקי survive-size, זה בעצם ה-survival ratio, אז חזרנו למצב שעדיף להיות אישה. פה אנחנו יכולים בעצם לעשות group by לפי יותר מערך אחד. פה אנחנו עושים את זה גם לפי מין וגם לפי המחלקה בתוך הספינה. וזה בעצם אותם פעולות כמו קודם, ואז אנחנו רואים שבאופן אוטומטי הוא כבר חילק את הכל. עכשיו אנחנו בתוך פקודה אחת, קיבלנו כבר את החלוקה לגבי מה האחוז, או מה היחס של מי שנוצל מהטיטניק, רואים שבעצם עדיף היה להיות אישה במחלקה הראשונה, והכי בסה זה להיות גבר במחלקה השלישית. סרבניקה ריישו זה כבר סיריז בעצם. אבל זה לא נראה כמו סיריז. כשאתה מציג אותו, הוא יודע שזה פימייל, ואז הוא לא כדפשור לשפור. נכון. מה שרואים פה בעצם בצד כל האזור הזה של הסקס והפי קלאס, זה שייך לאינדקס. בעצם יש פה תמיכה ב... זה מולטי אינדקס. אבל הוא פשוט זה שאתה לא רואה פה את הפימייל, הוא פשוט יודע לעשות אופטימיזציה ולא לחזור על ערך שמופיע כמה פעמים. אבל השאלה מה התחום של הדייט סרב ריישו? סרב ריישו הוא מטייפ סיריז. הוא סיריז? כן, הוא סיריז. והאינדקס שלו הוא מטייפ מולטי אינדקס. בגלל זה הוא מוצא את זה בצורה חכמה. נכון, נכון. אפשר גם כן לעשות apply עם כל מיני למדות למיניהם, בוא נראה שניכנס לזה. ואחר כך אפשר לעשות כל מיני סיבובים ככה. אנחנו יכולים להשתמש בסטאק ואנסטאק כדי להעביר ערך מלהיות אינדקס, להיות עמודה. אפשר להעביר דברים הלוך ושוב. אז פה למשל אני עשיתי אנסטאק. ברמה מינוס אחד, שזו הרמה החיצונית, כמו מינוס אחד מבחינת מערך של פייתון, ואז פתאום קיבלנו את הדבר הזה, הוא בעצם לקח מה שקודם היה ברמה אחת של המולטי אינדקס, פשוט שם אותו בתוך עמודה. ואז אנחנו בעצם קיבלנו את המבנה הזה, זה אותם הנתונים בצורה אחרת, וזה נחמד למשל אם רוצים לעשות פלוטים, כי אז כשאני עושה פלוט של האובייקט הזה, אז הוא כבר יודע לחלק את זה בצורה מסוימת, בצורה אחרת. סליחה?
השאלה אם הוא... בעצם יש גם פאנל, כן, בפנדס, אני לא מזכיר את זה, אז בעצם כרגע אנחנו עברנו מסריה שזה חד-ממדי לפאנל שזה דו-ממדי, יש עוד אחד שזה בעצם שזה פאנל שהוא תלת-ממדי, ויש גם כן פאנל 4 שהוא 4-ממדי, אבל בעצם במה מסוים לא צריך את זה, כי בעזרת המולטי-אינדקס, אתה תמיד יכול לייצר כמה ממדים שאתה רוצה. אז בעצם המולטי-אינדקס במה מסוים זה ממד נוסף. השאלה אם אפשר להלביש מולטי אינדקס על סיריס, כן, אפשר באמת, אפשר לייצר סיריס חדש עם מולטי אינדקס, נראה כמה דוגמאות בהמשך. אז פה, רגע, כן, פה בעצם יש כל מיני מניפולציות למיניהם שאפשר לעשות על האינדקסים האלו. כרגע אני בעצם קראתי עוד פעם את הדאטה, אבל לא עשיתי set index, אז יש לנו בעצם את העמודות האלו. דרך אגב, מה שאתם רואים פה, את הבחירה הזאת, לפי מערך, זה בעצם בוחר את העמודות. אז בעצם פה בחרתי מתוך כל העמודות, בחרתי רק את ארבע העמודות האלו. ועכשיו פה בעצם אפשר לראות מאיזה טייפ דברים, זה בעצם... חוזר על השאלה שלך קודם, שבעצם columns הוא מסוג index, ו-df נקודה index הוא מסוג, פה במקרה הזה זה int 64 index, ואם אנחנו כבר עושים את ה... אפשר בעצם לקרוא לפונקציה set index, אנחנו בעצם לוקחים שני עמודות ודוחפים אותם לכיוון של האינדקס, ואז בעצם במקרה הזה יש לנו פה שני... עמודות בתוך האינדקס, ואז הוא הופך להיות מולטי אינדקס בעצם. אז יש לנו משחקים האלה. אפשר לעשות כל מיני swap levels ולמיניהם, וסורטינג וכן הלאה, ובעצם כל רמה, כל עמודה, זה ממש כמו ללחוץ על מיון בתוך גיליון אלקטרוני. זהו, עכשיו אני רוצה לתת דוגמה קצת יותר מורכבת, שזה גם כן מראה את הכוח של פנדס. אז שוב, בחזרה לקאגל, פה כתבתי את זה בצורה נכונה. אז פה בעצם בתוך התחרות האפס שלהם, המטרה זה לבנות פרדיקטור שעל סמך שלושה פיצ'רים על המין של הבן אדם, על המחלקה, שמחלקה שהוא בחר ועל כמה הוא שלם בשביל הכרטיס, או שזה כרטיס זול, בינוני או יקר, האם, מה הייתה היכולת שלו לשרוד. והקאגל בעצם נותן דוגמה לתוכנית שמחשב את זה, זה בערך 140 שורות, אני חושב שיש לו אותו בהמשך. ובעצם שכתבתי אותו דבר בפנדס, ופה זה כל התוכנית, זה היה נכנס למסך אחד לולא ההגבלות של המצגת. אז זה כל התוכנה. בואו נסתכל מה יש פה. פה יש לנו בעצם פונקציה שקורא את ה-CSV. פה יש כל מיני מודיפיירים למיניהם. והוא מאוד גמיש בקריאה של ה-CSV, אפשר באמת במקרה הזה, אני אסקיפ אינישל ספייסס, ואז הוא בעצם יודע לדלג מרווחים למיניהם, ואז אנחנו מחשבים פה עמודה של המחיר של הכרטיס, זול, בינוני ויקר, ופה רואים בעצם כבר איזושהי שרשרת כזאת, פייפ של כמה פקודות, לוקחים את המחיר של הכרטיס, מחלקים אותו, זה integer division, עם ה-bracket size, ואחר כך אנחנו עושים קליפ לאפר, ועל התוצאה הזאת יכול להיות שיש מקרים שלא היו דאטה, לא היה פייר בעצם, לא ידוע כמה הוא שלם של הכרטיס, אבל במקרים כאלו מקבל את ה-NA, not the value, ואנחנו בעצם עושים fill NA עם תחליף, שזה 3 מינוס המחלקה של בן אדם. וזהו, זה התוצאה בעצם. אז זה הפריים, אנחנו מחזרים אותו.
אז עכשיו בעצם אנחנו קוראים לקריאה של הדאטה, read Titanic, ואז בעצם יש לנו את הפעולה הבאה, שעכשיו אנחנו רוצים לבנות טבלה שבהינתן המין המחלקה ואת המחיר של הכרטיס, נותן פרדיקציה אם הבן אדם שרד. והרעיון פה בעצם לעשות את זה בצורה הכי פשוטה, אנחנו מחפשים את הצירופים האלו בתוך הדאטה, אנחנו עושים גרופ ביי, ואז אנחנו לוקחים את הממוצע. זאת אומרת, תזכרו ש-survived זה 0 או 1, אז אם הממוצע של כל אנשים שיש להם את התכונות האלו המשותפות, אם הממוצע שלהם יותר גדול מחצי, אז הרוב שרדו, ואז אנחנו מכניסים בתוך טבלה שלנו שהרוב שרדו, ולכן זה תכונה כדי לשרוד, ואם לא, אז אנחנו אומרים שאלו לא שרדו. זהו, אנחנו בנינו את הטבלה, פקודה אחת. עכשיו אנחנו רוצים להפעיל את הטבלה הזאת על הטסט דאטה. אז פה רואים בעצם, פה יש לנו כבר פייפ יחסית ארוך של איזה 5 פקודות. אז מה יש בתוך אותו פייפ? אנחנו קודם כל קוראים את הטסט דאטה. עכשיו אנחנו עושים set index של 3 הפרמטרים האלה שמעניין אותנו. ואז יש את הפקודה הזאת לקח לי כמה ימים עד שגיליתי אותה, וזה נורא... הפקודה הזאת די מגניבה. כי אנחנו assign בעצם מוסיף עמודה חדשה בתוך הדאטה פריים שלנו, שזה המפתח של העמודה החדשה, וזה הערך. ועכשיו ה-survival table שלנו הוא כבר דאטה פריים. נכון? זה הדאטה פריים שבנינו קודם. ולדאטה פריים הזה יש לו את האינדקס שלו, שאנחנו ייצרנו אותו בעזרת הגרופ ביי. ואז מה שהוא עכשיו יעשה בתוך הפקודה הזאת, עכשיו ייקח את האינדקס של הדאטה פריים שכרגע אנחנו עובדים עליו, עם האינדקס שלו, שזה גם כן אותו האינדקס, זה אותו עמודות של האינדקס, ועכשיו הוא יעשה מאצ'ינג. זה לא משנה, זה עובד גם אם יש כמה מקומות עם אותו הערך של האינדקס, עדיין הוא יעשה את הלוקאפ הזה. אז האסיין הזה בעצם עושה את כל הלוקאפ של בתוך הטבלה. זהו, עשינו את הלוקאפ מה-survival table. עכשיו יכול להיות שיש ערכים שלא היו שם, אז אפיל NA, אנחנו מניחים שמישהו לא נמצא בתוך הטבלה, לא שרד. זהו, סיימנו בעצם את העבודה. כל מה שנשאר זה לבחור שתי העמודות שמעניינים אותנו, the passenger ID וה-survived, ולשפוך אותם לתוך CSV. והתוכנה הזאת נתן בעצם תוצאה זיהה לתוכנה, זה התוכנה בעצם שהגיעה מקאגל. לא, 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 לא יודע, אני חושב שהתחרות של הטיטניק, לא, זה רק היה כדי סוג של טוטוריאל על איך שעושים, לא, זה בעצם זה חלק מהטוטוריאל, אבל תסתכלו על התוכנה הזאת, תשוו אותו בין התוכנה ובעמוד הקודם, וזה נותן בדיוק תוצאה זהה, שני התוכנות האלה. דוגמה אחרת, נראה שיש נשאר לעשר דבר, דוגמה אחרת הייתה איזשהו מאמר שהיה בוויינט לפני איזו שנה, שטענו שישראל זה מקום ה-12 בכלל המקומות המזוהמים בעולם, לא נראה לי סביר, זו התמונה שהופיעה בוויינט, והחלטתי לבדוק את הטענה הזאת בעזרת פנדס. מצאתי את הדאטה ב-WHO, הדאטה מופיעה בתוך קובץ אקסל, בעזרת URL Grabber אנחנו לוקחים את הקובץ, עושים קריאה של האקסל, זה בעצם, יש פה כל מיני סקיפ פרוס וסקיפ פוטר למיניהם, זה דברים שאתה מגלה אותם כשאתה מסתכל על הדאטה. ויש קצת קלינאפים, ואלו העמודות שיש בתוך הדאטה. יש לנו בעצם 1,622 נדידות ו-15 עמודים. כן, 1,622 שורות, כן, של מקומות בעצם שזה מדידות. פה יש לנו היסטוגרמה של הדאטה. פה בעצם יש איזשהו קווירי, אנחנו מסתכלים על המקומות של ישראל, בוחרים את
את השורות שבו קנטור שווה לישראל, בוחרים את ה-CP Station, עושים מיון לפי הערך של ה-PM10, ואז מסתכלים על התוצאה, וזה ה-PM10, זה החלקיקים יותר גדולים מ-10 מיקרון, שהם בעצם נחשבים יותר מסוכנים במיוחד, וזה התוצאה. רואים בעצם שאשקלון זה המקום הכי מזוהם בארץ. אפשר גם לעשות את זה בצורה גרפית. פה עשיתי קצת משחקים כדי לחתוך את הלייבלים שהיו רחוקים מדי, שזה יצא גרף יפה. עכשיו רוצים לראות אם זה באמת נכון הטענה הזאת שישראל במקום ה-12, אז הנה מיינתי, חישבתי גם את לא ידעתי אם בעצם מתוך המאמר מדבר על הממוצע של מדינה או worst case של מדינה. אז חשבתי גם וגם. אז אם מסתכלים על אז חשבתי את עצמה המין והמקס, והסתכלתי על 13 מקומות הכי גרועים לפי הממוצע, ורואים שמן הסתם ישראל לא מופיע פה. ואז אפשר לספור את המקומות. אז הנה, אנחנו יכולים לראות כמה מקומות יותר גרועים מישראל, וקיבלנו שלפי המקס, המקום ה-worst case 29 מקומות, ולפי הממוצע זה 24 מקומות. אז הנה גם כן דוגמה, בקלות אפשר לעשות גרף, דומה למה שהיה בתוך ידיעות, שעושים בעצם פלוט וצובעים את ישראל בצבע אחר. זה המקומות, הכי גרוע זה להיות בפקיסטן. אותו דבר בשביל המקס. יש לי עוד הרבה דוגמאות איך לקרוא דאטה מתוך SQL, וגם משווה את הסינטקס של הקוויריז, כי בעצם כל האופרטורים האלה של SQL וג'וין ומרג' ואון קי וכן הלאה, אפשר לעשות כולם בתוך פנדס. אין לי זמן ושום דבר מזה. אז אני רק אסכם. רק דוגמה אחד שאני חייב להראות, שהנה יש לנו בעצם את ה-PD.merge, כך אנחנו בעצם עושים merge בין שני דאטה פריימים, אנחנו עושים לעשות merge או join, זה דקה אחת, ועל ערך מסוים ואיך אנחנו עושים את זה לפי inner join, ולעומת זאת, ככה נראה אותו הביטוי ב-SQL. מה עדיף? תחליטו אתם. אני חושב שזה הרבה יותר יפה. זהו. אז שוב, הכלי הזה הוא מצוין בשביל data analysis, כל הקריאות וכל מיני מקורות שונים, וגם את האינטגרציה שלו עם פייתון, זה גורם לזה שהרבה יותר קל להשתמש בו מאשר כל ה-SQL light modules למיניהם, וזה פשוט אלטרנטיבה להשתמש ב-SQL, Excel, R וכן הלאה, בשביל data analysis. השפת השאילתות שלו מאוד מאוד חזקה, יש לו את הפלוטינג האינטגרלי, את האינטגרציה המאוד טבעית עם ה-iPython notebook, פשוט שיטה אחרת לגמרי, פשוט כיף להשתמש בו. תודה רבה.